בריאות הנפש של ילד קריטי להצלחה שלו בחיים. מה זה ילד בריא בנפשו? שהוא לא סובל מדימוי עצמי נמוך, יש לו ביטחון עצמי, יש לו שמחת חיים, הוא לא מנסה גם להשתלט על אחרים ולרדות בהם, טוב לו עם עצמו, הוא יודע לכבד אחרים, יודע לכבד את עצמו. זה ילד בריא בנפשו. ילד בריא בנפשו מגדלים על ידי ההדרכה של חז"ל, שלעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. שמאל דוחה, שמה מעצורים, וימין מקרבת. המעצור הוא בחולשה, הקירוב בעוצמה. כשיש את האיזון הזה, שהוא לא 50% 50%, אלא הרוב המוחץ זה לקרב אותו. ילד בא מבקש משהו, נקודת המוצא, מה היא צריכה להיות? כן או לא, לתת לו או לא לתת? נקודת המוצא היא כן. אבל לפני שאני אומר את הכן, צריך לחשוב. אם אני מסכים, זה עלול לפגוע במוסריות שלו. הוא רוצה ללכת עם חברים למקום שזה לא חינוכי. הוא רוצה להביא משחק הביתה של אלימות, זה לא חינוכי. או שעלול להזיק לבריאות הפיזית שלו. הוא רוצה ללכת למקום עם חברים שהמקום שם מסוכן. התשובה תהיה לא. למה לא? כל החברים שלי, ההורים שלהם, לחברים שלך יש הורים שעשו מה שהם רוצים. אצלנו בבית יש ערכים, יש כללים. אצלנו דבר כזה לא נכנס. מה הפחד של ההורים? שהילד יתרחק? אם אנחנו נהיה רק עם שמאל דוחה בלי ימין מקרבת, הוא יתרחק. אבל אם בכל הזדמנות יש ימין מקרבת, הוא ילד מחובק. אז גם כשיש שמאל דוחה, לא רק שזה לא יזיק לו, זה יבנה אותו יותר.